לא להכריז? זאת השאלה. להכריז! זה מה שאמרת קודם. לא להכריז! אמרתי שאמרת. אך אתמול על המחר. יהודי לא חשוב מה יאמרו הגויים. חשוב מה יעשו היהודים. להכריז! מדינה בהכרזה זו צרה צרורה. להכריז! והמחיר? לחירות אין מחיר. גורניש מת גורניש. רק חד גדיה נשאר תמיד באותו המחיר. אוי ואזמיר. אם חייטים בגד כס וקקודה בתרמיל על הגב. חד חד חד. אם זלמן אבל הגולה ממשה אוי כרקצה. חד חד חד. וסהדיה מואל ובצ'כי על השכי. על המגדל בשירה. חד חד חד. אמרת שאמרת. אך אתמול על המחר. יהודי שאינו מאמין בניסים? אינו מציאותי. להכריז! אוי פנקנצן כך. המוי שקרויץ. נשיקנה! קלחצה! אשרי המאמין! אני מאמין, כן מאמין. כן מאמין. מנהיגות יוצרת מציאות בעמו. מציאות יוצרת את החזון. והחזון יוצר את החלום. להכריז! מצד אחד, הרגש מתעקש להכריז. להכריז! מצד שני, המצב, מה אם יהיה נחפש וזריז? לא להכריז! אמרת שאמרת. אך אתמול על המחר. כל המאמין שלא ניתן לשנות את ההיסטוריה? מעולם לא ניסה לכתוב את ספר הזיכרונות שלו. להכריז! לגדולות, יומנך דוד הוא עדות לדורות. על חזון כתבת אחרי 2000 שנות. האיש חולם להקיץ. לאן הוא רץ ומעיץ? הזקן. חוזה אמור בביטול שכזה, רק משוגע ירקח תבשיל שכזה. מדינה לעם הזה? ביום שישי, ה' באייר תש"ח, 14 במאי 1948, אחר הצהריים, באו המוזמנים אל בניין מוזיאון תל אביב בשדרות רוטשילד 16. הם התבקשו לשמור את סיבת ההזמנה, טקס הכרזת העצמאות, לסוד. אבל בבואם מצאו את חצי העיר ממתינה להם. סמוך לשעה 4 הגיע דוד בן גוריון. כל חייו היו מסע אל הרקע הזה. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות בכל עם ועם עומד בזכות עצמו במדינתו הריבונית, אשר תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה בת זכויות בסוף העמים. לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל. מתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.
בפולין הפכת חזון לכותרת. אמרת? כי ראשית אומה, זאת שפה לתפארת. וזאת הלשון, יש לה מולדת. האיש חולם בהקיץ. לאן הוא רץ ומעיד? הזקן. שפה למה זה? מטילדה, זאת הארץ שלנו. לא, היא השתבח שמה. שחיימנו, גימנו והגיענו לזמן הזה. לא, היא יפה כמו קלה. יאללה. וברקה מסעודה. ולמרותו להפך את עמי המקרא. זרקה ותלשה. ולאחד את השורוק. והכבוד. ולהחזיר את גאוות המופלטה. הלכת לפרה, ברוכה הבאה למעברה. מטילדה, היידוני, יש לנו צורך בארץ שלנו. בארץ שלנו נדבר רק עברית. ככה אמר בן גוריון, לא עוד לשון גלותית. באנו ארצה לקונצרט וקונצרטינה. נטשה, דושין קמיה, עם סשה בדרבוקה נשיר סרנדה. ועם ג'וג'ה בגרמושקה. איי, נשיר. טומבה לייקה. טומבה לייקה. פאפס, מטרי בבושקה. נטשה, אידי סודה. מיד רוסית מאמה, צריך מדבר עברית. נו, אמא, אבא, סבא, סבתא. כך אמר בן גוריון. פה ארץ יהודית, לא עוד לשון גלותית. מה לא עשתה אלגה כדי שיהיה לה בן זכר? אסור לדבר על זה. על חטא
הרצל מלמד התינוקות, הרב כותב הבקשות. וכתב לברכה, וגדי נראה. מה לא עשה? אלגרה, כדי שיוולד לבן זכר. אסור לדבר על זה. נו. הלכה אצל רבי בן מכלוף בן יאיר. נתן את הפריט, אבל כל לא עשיר. 9 חודשים אכלה מסכן הבשר. נו. מטופונית. מה לא עשתה אלגרה כדי שיוולד לבן זכר? אסור לדבר על זה. הלכה אצל רבי יצחק פינטו ונתן לה 2 חוטי משי בצבע אדום ואמר לה עוד שנה ואת חובקת בן זכר. באו 2 מהסוכנות, הם במצליפון עם מגפון. בלילה חורק הפחון ולישון, לא בחשבון, ובבוקר כולם גיא שלופן, וסשה עם פיג'מה בבלקון. איפה זכריה? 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 זכריה?
חמור ועובר. כי מציון תצא תורה. כי מציון תצא תורה, ומתימנים לא תראה גורה. איפה משה? משה! שלום לך גברת משה. שלום עליכם. שמעתם? באו שניים מהסוכנות. שתיים מהסוכנות כאן במעברה? שלום עליכם, יהודים טובים. שלום הסוכנות. יש עברית? עברית, ערבית, פולנית, רוסית, במעברה, שפה בינלאומית. מה שם כבודו? אברמוביץ'. אין דבר. אני בנתר. במרוקו הייתי נהג טקסי דשופרה. נהג טקסי! מפחון לפחון, אדון בנתר. די לנו בעגלון טקסי, זה לא מעשי. אבל הייתי הנהג של הרב אלפסי במרקש. גם אם לפעמים זה מעט כואב. שמעתי. מה שמעת? 100 לירות על כל ילד שיוולד כאן במעברה. 100 לירות? כפרה מסעודה, חכי לבנתר! איך הפחון במעברה? לפעמים בחוף דולף, בגשם שוטף, נופלת הטיפה בדיוק על המופלטה. תרשום, אדון פרידמן, תרשום. יש לנו תפוח למופת. למופלטה! לשם הסוכנות היהודית אנו נדאג שיהיה לך מופלטה עברית. עם שמן וזעתר? עם שמן וזעתר לך ולכל המעברה. ולתפארת מדינת ישראל. באהבה! אני סשה, מהנדס קרח עם דיפלומה, ואני מחפש רבוטה. מחפש רבוטה! פה זו אחת החמה, ברוב ימות השנה. אבל יש לי דיפלומה. יש לו דיפלומה! יש לו דיפלומה! גם אם לפעמים זה מעט כואב. שמעתי. מה שמעת? 100 לירות על כל ילד שיוולד כאן במעברה. 100 לירות? כך הבטיח בן גוריון. גידינה, איתי סודה! עגלה לבחור קרח חביבי, זה יותר מעשי. הייתי מהנדס בסיביר, אך גם למכור בלוקים בארץ ישראל זה סביר. איך הצריף במעברה? רעוע וגם החשמל פה לא קבוע, ונייט גרמופון ונייט גרמושקה. תרשום, אדון פרידמן, תרשום. יש לנו עובד בתיאטרון. בשם תיאטרון המטאטא אנו נדאג שיהיה לך הרבה כוח לך ולכל המעברה. ולתפארת מדינת ישראל. באהבה! אני זכרת צנני, ובתימן הייתי זמר מפורסם. זמר מפורסם! הזמר העברי כבר תפוס מזמן. יש זעיר, אביר שיימן. בתימן הייתי שושבזי. שושבזי! שמעתי. 100 לירות על כל ילד שיוולד כאן במעברה. מריומה, חכי לזכריה! איך האוהל במעברה? בחורף קר ובחמסין לוהט, הפח צרה וקשה לתופף. תרשום, אדון פרידמן, תרשום. יש לנו סולל מזמר. סולל מזמר? מה רע במכבש וזפת? הלא לך ניסיון ברפת. כמו שנאמר, ארץ זבת חלב ומה עם הדבש? עד שנגיע לדבש אדון סוכנות נאכל הרבה קש.
הבריטים עמדו בדרכך לעם, סגרו לך דרך ביבשה ובים. מאבק אמרת ביחד עם כולם. כי ראשית אומה, זאת אמונה. האיש חולם בהקים. לאן הוא רץ ומאיץ? הזקן. גוזה אמרו בביטול שכזה, רק משוגע ירקח תבשיל שכזה. צבא על העם הזה? אני רס"ר בתית הממן. אצלי כל חייל פה דוגמה. וכשאני בשטח כולנו בבטח. מה זה? בבטח המפקד. לא שומע. בבטח המפקד. בסדר. גילוח, צחצוח, הכל? פיספוס. יפה. חייל בלי כומתה על הראש? יומיים מחבוש. חייל לא מגולח? עובד במטבח. נער לא מצוחצחת? יומיים בלי מקלחת. על מעשה קונדוס? הלך חפש. מה זה הדרת לזה? הולך חפש המפקד. יפה. חיילים בשלוש וארבע כולם לעמדות והצגת החדר לזוז. הכומתה אדומה. פה היא שם ודבר, עטורה בגבורה, שעוד בה ידובר. הר הבית בידינו, היינו הראשונים לבשר. שחרור הכותל הוא מעשה ידינו להתפאר. בואו להיות פה עם כולם, לראות עולם בחיל הים. לקומנדו הימי. יש שם עולמי. לאנשי הצפרדע. אין אח ורע. אנחנו על החופים למשמרת. ההיסטוריה שלנו ממש מפוארת. הסובים לטייס ידוע על הכל, אם תאמין גם אתה יכול. בוא למצוק איתנו לכפיר מעל הענן, לראות עולם נפלא שחבל לך על הזמן, לבקר בלי ויזה חותמת או דרכון בכל ארצות הים התיכון. גולני שלי, חוד החנית, ושנים להגן בחזית. החייל פה לוחם עיקש, הרבה נותן ומעט מבקש. היחד לנו ערך עליון והמורשת למקום הראשון. השריון עשה היסטוריה, מה יש כאן לדבר? במלחמה, לא בתיאוריה. בכל גבולות ישראל, ירדן, סיני, השני הבוער, זה אנחנו, עוצבות הברזל. Come on.
שלום. הנה זה מתחיל, לא חשבנו אחרת. אני וקדאפי. קדאפי. טריפולי. יא אחי. נאכל מפרום. מעלום. ונשתי זחלאווי. יא חביב אלפי. חבוב, יש גבול. רגע, כשיבוא שלום. אינשאללה. גם עבדאללה. וואלה. ינגב חומוס בתחינה. בטינה. עם זאתה. וואלה. ופייסל. יורש העצר. ואני בפינצר. עם אקורדיון. פיאנו בר עם יורם גאון. רגע, כשיבוא שלום. אינשאללה. כשיבוא שלום, עלינו ועל הכל. גם חיזבאללה יצא לו במקום.
לקבל במחיאות כפיים את הכיתה של זיזי. בואו! ולמקומות לקבל את הכיתה של המחנכת שוקי. תנו לה מקום, בנים, בנות, זיזי קטנה. תנו להם להיכנס. בין המקומות, ונקבל את הכיתה של חנה. ולמקומות הנה חנה מגיעה, מחיאות כפיים לחנה, תכניסו אותה למרכז, למרכז הבמה. מילות, אנחנו מסיימים בשיר פרידה. בסוף הדרך, בבקשה, כיתות ו' נפרדים בשמחה. אפשר למחוא את המלים.
רבה לכולם. תעמוד על הרגליים. תודה רבה לכולם. אלה הם ילדי דוד אלעזר, ילדי מדינת ישראל. יש לנו עתיד במדינה הזאת, זה הדור הזה. באהבה גדולה נסיים את הערב הזה בשירת התקווה.